10 צעירים ביום. חלס. בימים האחרונים קורה משהו חריג, אפילו לפעמים בשידור חי. הסטטיסטיקה מדברת על 10 כאלה ביום בישראל. אני סוניה, בת 37. הסרטן תקע אותי בהיריון השני. הסרטן תקע אותי בגיל 27, באמצע התואר שלי. הייתי בשיא הקריירה שלי, בשיא ההצלחה שלי. כדי להגביר את החשיפה לאנשים צעירים ובריאים שהחיים שלהם נעצרים, בבת אחת כשנודע להם שחלו. חלס. חלס סרטן זו הסיסמה שעוצרת אותם, את המפורסמים של ישראל. ההיענות לקמפיין הייתה עצומה, מקיר לקיר. 10 צעירים ביום. חלס. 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 חלס סרטן. חלס. חלס סרטן. יכול להיות שאם אנחנו לא קובעים מועד משותף. אתה צודק. עשרה צעירים ביום. חלס. בקרוב, סדרת דרמה חדשה. הקיץ הזה, שלושה חברים יוצאים למסע. חברים, לא, זה לא תקלה בשידור. נתקעתי כי בכל יום... לא, זאת לא תקלה. אני סוניה, בת 37. חלס. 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 זה באמת חלס סרטן.